משחק הכנה בקצף של מכבי חיפה מול הפועל אום אל-פחם. המדורגת שיעית בליגה הלאומית מגיעה לביקור אצל המדורגת שנייה בליגה שלנו. ליגת הבורסה לניירות ערך שחוזרת בדיוק בעוד שבוע, והנה מבוקה פותח את מסכת השערים כבר בדקה העשירית. משחק טוב של מכבי חיפה במחצית הראשונה, ירדן שועה מבשל למבוקה ולירוקים. היו עוד כמה מצבים במחצית הזו, מוחמד דוואד מוכן את ליטווינוב שעודף נהדר. עדיין המחצית הראשונה, דובב גבאי משאיר כדור לירושלמי, ושימו לב איזה זינוק נהדר של ג'וש כהן. מחצית שנייה, מכבי חיפה רוצה להכפיל, והנה רוקביצה נשלח, אבל אלירן גבאי השוער המחליף לוקח את זה מצוין, ועוד יותר מגדיל לעשות כשמזנק טוב לכדור הזה של אוטין. עדיין 1-0 למכבי חיפה, שנראית פחות טוב במחצית השנייה. זו הייתה אחת ההזדמנויות הבודדות במהלך המחצית הזו לצד הירוק, והנה הביצוע הנהדר של עזת חלילה. מקבל כדור בדקה ה-70, מעביר אותו מימין לשמאל ומרשית מול קוזמינסקי, שנכנס כמחליפו של ג'וש כהן. 1-1, שער שוויון נהדר שהגיע להפועל אום אל-פחם על פי המחצית השנייה. הנה פודגוריאנו מסדר לרוקביץ המצב, אבל הכדור היה מעט גבוה, ומלך שערי הליגה שלנו נוגח מעל השער. 1-1 בסיום.